רגע. וואו, אשכרה שומעים את המים שלך הפעם. אני דאגתי לקרב את המיקרופון לקוס מים כדי שתדעו שאני לא מרמה. ואני הולך לעשות משהו אחר בינתיים. אתה נוהג לעשות משהו אחר בינתיים? לפעמים כשאני אומר לכם שאני שותה מים אני בעצם הורג תינוקות. אתם באים לגיימפוד, פודקאסט של לוג המשחקים גיימפד, אני עידן זרמן, ואיתי עופר שוורץ. עידן דקל. מי זה? אבישי רויטבלט? מה? מי? אנחנו פחות מופתעים ממך, או כאילו פחות מופתעים כי אנחנו כבר ידענו לפני היום שאתה בא להקליט איתנו. אני פשוט לא יודע, חברה שלי אמרה לי שב, הנה קח מיקרופון, דבר. לא יודע, אין לי מושג מה קורה פה. מי אתם בכלל? רגע, אז מה בעצם קרה שפתאום יש לך זמן? אז נגמר הסמסטר, ואין לי כבר קורס בין 6 ל-8, שאני מגיע רק הביתה ב-9:30. זה אומר שהיה לך זמן לשחק בדברים? לא. אוקיי. היה לי, שבוע שעבר היה לי כי הייתי באגנש. אוקיי. זה נחמד הקטע הזה שנגמר הסמסטר ויש זמן חוץ מבשבוע, אבל כן. כן. כן, גם לי יש ביום ראשון מבחן, זה בסה. אבל לא נורא. זה רק מבחן תוך כדי צבא או משהו, זה לא... לא משהו רציני. משחקים וכאלה? כן, מלא משחקים. אוקיי, עופר, אתה נשמע נלהב אז אתה תתחיל. וגם בגלל שכתוב לי בליינאפ שאתה מתחיל. נכון, אני נלהב כי שיחקתי מלא משחקים, למרות שרובם היו יחסית קטנים, או למעשה כולם היו יחסית קטנים. אבל אתה לומד ואין לך חיים ואתה בתקופת מבחנים ואתה מסכן. נכון, ועוד מעט זה ייגמר ויהיה לי מלא זמן ויהיה לי כיף גדול. אבל בינתיים, אז אוקיי, in no particular order, או למעשה די פרטיקולר אורדר, אבל כן, אז אנטי צ'יימבר, בתור התחלה. זה נראה כמו פורטל, אבל מוזר. זה כמו פורטל במובן שזה משחק פאזלים. מעבר לזה אין כל כך... בפרס פרסון. אוקיי, נכון, זה משחק פאזלים בגוף ראשון. זה הדמיון, שם נגמר הדמיון לפורטל. יש שם שני צבעים, אני רואה. גם שם, גם בזה יש דמיון לפורטל. זה לבן ועוד שני צבעים. לא, זה לא. זה מאוד, לא? זה משחק באמת. מאוד צבעוני למעשה. שני הצבעים שם זה לבן ואחר, אז אם כאילו... הוא לא, ראיתי אדום, לבן... ראיתי אדום וכחול שם. לא, לא, הוא רובו לבן, אבל בקטעים הצבעוניים הוא מאוד צבעוני, הוא יכול גם להיות מאוד הזוי וטריפי. בכל מקרה, אוקיי. נתחיל מההתחלה, או כן. אנטי צ'יימבר זה משחק פאזלים. הוא מבוסס על רעיון של, לא יודע, התנהגות מוזרה של המציאות פחות או יותר. מרחב לא אוקלידי. מרחב לא אוקלידי. אני לא יודע אם זה בדיוק הדרך הנכונה לקרוא לזה, אבל זה גורם להרגיש חכם. זה יותר, כן, אני ראיתי את זה, ואני יודע מה זה אומר מרחב לא אוקלידי, וכאילו, זה לא בדיוק... יותר נכון לקרוא לזה אשרי מאשר לא אוקלידי. אבל אשרי, אוקיי, אוקיי. בכל מקרה, יש שם... בניגוד לפורטל, ולהרבה משחקי פאזלים אחרים, בדרך כלל איך שעובד משחק פאזלים זה שנותנים שיש איזושהי מכניקה בסיסית או איזשהו סט של מכניקות בסיסיות ומסבירים, המשחק מסביר איך המכניקה עובדת ואז יש כל מיני יחידות שמבוססות על זה. אז אנטי צ'יימבר לא מסביר כלום, הוא מסביר מה כל אחד מהכפתורים במקלדת עושה וזהו. הוא לא מסביר איך החוקים שלו עובדים, הוא לא מסביר מה כל הכלים שהוא נותן עושים, והחוקים שלו גם הם לא... יש כל מיני המון מקומות שהחוקים משתנים פתאום, וצריך לקלוט את זה, והוא פשוט מבוסס על לגלות את העולם המוזר שלו, כאילו את הדרכים המוזרות שבהם הוא עובד. ויש משהו מאוד נחמד בזה, אחרי כל קטע כזה שעוברים, כל חידה שפותרים, יש אחרי המין כזה... משפט זן כזה שמסכם את חוויית הלמידה זה נשמע נורא פלצני וזה, אבל זה משעשע כזה, כל מיני דברים כמו אם מנסים נגיד ללכת על איזה גשר ואז הוא נעלם ונופלים למטה, אז הוא יגיד משהו כזה sometimes we fall down או משהו כזה. קיצור, חכם. יש גם דברים יותר משמעותיים, אני פשוט לא רוצה לספיילר אף אחת מהאחידות שלו, והוא פשוט מאוד טוב בלהפתיע,
ולהוציא, כאילו, כל המשחק מעוצב כדי להוציא את האנשים, להוציא את השחקן מה-comfort zones. אז כל פעם שמתרגלים למשהו, הוא מביא איזה curveball אחר. ה, curve, כי זה לא אוקלידי. וואו, אוקיי. נכון, בדיוק. כן. כן, אוקיי. בקיצור, זה משחק מאוד מעניין. יש לו גם כמה מכניקות מרכזיות, מכניקה אחת מרכזית שמציג איפשהו אחרי כמה זמן, וגם על זה הוא כל הזמן, הוא לא באמת מסביר את החוקים של איך זה עובד, אלא משאיר לכם לגלות את זה לבד. רק אומר, אוקיי, עכשיו הכפתור השמאלי של העכבר עושה ככה. ואפילו את זה הוא לא אומר, הוא אומר, הוא שם איזה משהו ואומר, תלחץ על זה עם הכפתור השמאלי של העכבר. זה כל מה שהוא עושה. אז הוא מאוד מעניין, יש בו חידות קשות, וכאלה סתם, קטעים סתם מפתיעים ומגניבים. יש לו אסתטיקה מאוד מוזרה כזאת, ביזרית. זה הרוב לבן, אבל במקומות מסוימים יש זרוקים, קטעים צבעוניים מטורפים כאלה, או סתם מוזרים, וזה די מעניין בחלק מהמקומות. זה, רגע, זה משחק אינדי, זה משחק, מה, כאילו, לא, זה משחק אינדי, זה התחיל, זה התחיל ממוד של, של איזה משהו, וזה התפתח למשחק מלא. זה הקרדיטס שיש, שבסוף של המשחק הם כוללים ארבעה אנשים. זה המון בשביל משחק אינדי. זה סביר בשביל משחק אינדי. לא, ואת רוב העבודה עשה בן אדם אחד, שעשה את כל הדיזיין והתכנון של השלבים. אז כל השאר הם סתם מלוקות. אני מניח שזה כזה קצת ארט או מוזיקה או דברים כאלה או טסטינג, לא יודע בדיוק, לא כתוב מה התפקיד של כל אחד. הסוף שלו אגב, הסוף של המשחק מטורף, אני כאילו כל הזמן, והיו כמה קטעים שהייתי כאילו, שפשוט היו מגניבים. יש, זה משחק ששווה לשחק בו כי הוא נורא מיוחד כזה, אבל רק לאנשים שאוהבים משחקי פאזלים, כי הוא ממש הארדקור באספקט הזה. אני כאילו אוהב משחקי פאזלים, אבל הבעיה בלהיות כזה וג, זה שהוא לא, הוא לא קנה אותי. כאילו, אוקיי, אני מסתכל על, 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 על הטרילר. זה לא כמו, שוב, פורטל זה עדיין האסוציאציה הראשונה שיש לי בראש. ברור. אני מסתכל על פריים אחד מתוכו בערך, ווואי, זה מגניב, אני צריך לשחק בזה. אני כאילו מסתכל עליו, ואוקיי, זה נראה מעניין, אבל לא יודע, לא כזה בא לי עליו. לא יודע איך לתאר את זה. כאילו, הוא לא כזה עושה לי את זה. תראה, אין לו שום מכניקה שאתה יכול למכור, כן? בדיוק, כן, זה, אני מניח שזה מתוך... והוא גם, והעיצוב שלו הוא מאוד מאוד... מוזר. הוא נראה כמו סקיצה למשחק גמור. כלומר, אתה אומר, ככה זה אמור להיות, אני בינתיים אני רק אשים פה סך הכל מזרון לבן ורק, ואחר כך אנחנו אשכרה נשים שם גם את הארט. ואז הוא פשוט שחרר את זה. כנראה שזה משהו כזה. למרות ששוב, הקטע של העיצוב המינימליסטי הזה, זה יכול להיות סבבה, אבל זה רק מותח עוד יותר השוואות לפורטל. אפילו שאם זה לא בדיוק ההשוואות הכי מדויקות. אוקיי. הוא בכל מקרה, הוא לא פורטל. זה לא פורטל. אין לו גם... את הנקודה הזאת הבנתי, סבבה. אין לו גם עלילה. אין לו עלילה או שום סיפור מסגרת או משהו כזה. זהו, איזה עיצוב זה שמעכשיו כל פאזלר ממבט, מפירסט פרסן, חייב להיות מושווה לפורטל. לא, זה לא לגמרי נכון. תגדיר עצוב. למה אתה שווה את זה? זה כאילו שהם חשבים. זה כמו שאחרי Half-Life, ישבו כל פרסט פרסט שוטר שיצא ל-Half-Life, ובמשך שנים, תמיד השורה התחתונה הייתה, זה לא טוב כמו Half-Life. סבבה. נכון, נכון. עד שעוד 3 שנים מעכשיו, יהיה משהו שהוא טוב כמו פורטל. כן, או שיהיו מלא כל כך הרבה פורטלים, שכבר זהו, זה יהיה ברוויה, ולא תצטרך להשוות את זה לפורטל. גם זה יכול, או שיתחילו לעשות את כל המשחקים בז'אנר הזה פשוט שיתרחשו במלחמת העולם השנייה ואז נעשתי ממנו וזהו, ואני אפסיק לשחק בזה לתמיד. כן, אז זה אנטי צ'יימבר, מאוד מומלץ למי שאוהב משחקי פאזלים ודברים מוזרים באופן $15 כן, $15 ב-25% הנחה, זאת אומרת שזה עולה $20. כן, זה עולה $20. זה שווה $20? כן, הוא שווה את זה. לדעתי הוא שווה את זה. אוקיי. זה $20, זה לא כאילו...
צריך למכור את הבן הבכור שלך. הנערף, זה אינדי כזה שאפילו לא שמו לו את הפיקסלים על ארט, כאילו. יש כאן רק את הצבעים של 16 ביט, כאילו. למשחקי אינדי מותר לעלות 20 דולר. טוב, נו. הוא מאוד מושקע, יש בו הרבה השקעה מבחינת בתוכן, בפאזלים ובבנייה של העולם, של המרחב המוזר שלו. בכל מקרה, לדעתי הוא שווה את זה, אני בכלל קניתי אותו ב-15 דולר, אז את זה הוא בכלל היה שווה. ונעבור הלאה. כמה מילים, כי הוא ממש בקצרה, על ליטל אינפרנו. ליטל אינפרנו, קניתי אותו סתם כי הוא היה במבצע מאוד בזול, באיזה מבצע סטים, והוא נראה לי... אמרתי, אני חייב לראות מה זה. זה משחק של אחד היוצרים של World of Goo, ממש רואים את זה מבחינת... נכון, נכון, זה בדיוק. כן, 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 נכון, זה גם יצא לאייפון או משהו כזה, נכון? כן. כן, ראיתי את זה. וזה... זה משחק שקשה מאוד להסביר למה יש איזושהי סיבה לשחק בו. זה משפט שנורא קשה לקרוא לו משחק ממה שהבנתי. קצת, הוא... לא, הוא בהחלט משחק, הוא רק... אני אגיד מהו, ואז... נראה אם אתם... כאילו, מה שעושים בלידל אינפרנו זה לשרוף דברים. כל המסך הוא מין כזה תנור מטורף ששורף דברים, ויש כזה שורה קטנה למטה שמין מדף כזה שמונחים עליו דברים, ושמים אותם בפנים והם נשרפים. ומהדברים שנשרפים מקבלים כסף, ועם הכסף הזה אפשר לקנות עוד דברים בשביל לשרוף. יפה. חוץ מזה יש עוד בדיוק מכניקה אחת של קומבואים, שאם שורפים איזה שני דברים ספציפיים ביחד אז קורה איזה משהו. אבל זהו בערך, זה כל המשחק. ופעם בכמה זמן מקבלים איזה כזה מכתב ממישהו או מהשכן או מהתחזית מזג אוויר או דברים כאלה. הסיפור הוא שכאילו... או מפקחים של האגרה שמנסים לבדוק אם יש לך טלוויזיה הבת. שרפתי אותה. הסיפור הוא כאילו שכל העיר או העולם או whatever מחוסה בשלג ונורא קר וזה, וחייבים להתחמם, והדרך זה לשרוף דברים. אבל זה כן בונה קצת לאט לאט את העולם ומה קורה מסביב, ובסוף ממש המשחק פשוט עושה כזה חריקת בלמים מטורפת ועובר לכיוון אחר לגמרי, וזה תפס אותי בהפתעה לחלוטין. רגע, יש סוף למשחק? יש סוף. כאילו נגמרים לך הדברים לשרוף? יש סוף. בוא נגיד ככה. והוא בהחלט מעניין. באופן כללי המשחק הזה הוא סוג של משחק קונספט כזה, או לא יודע, הוא מעביר איזשהו מסר על צרכנות, כאילו על קונסומריזם, והוא עושה את זה בצורה די נחמדה אפילו לדעתי, אבל הבעיה העיקרית שלו, הבעיה המאוד גדולה שלו, זה שהוא פשוט ארוך מדי. כאילו, מסר נחמד זה טוב ויפה, והוא מעבר בצורה טובה והכל, אבל המשחק עצמו משעמם, אז כאילו, אז המשחק משעמם. אז כאילו, זה נמתח נורא, ובאיזשהו שלב זה מרגיש כאילו, אוקיי, נו, שיגמר כבר. אתה אומר שהמשחק משעמם. אני לא מבין, יש איזה סוף? יש לזה סוף, את המשחק כולו סיימתי ב... לא זוכר, זה שעתיים או שעתיים וחצי. ושעתיים זה ארוך מדי. אוקיי, אני לא קונה את זה. כן, מה אין זה שם בעצם? אני לא הולך להגיד את זה, כי זה ספוילר. לפי מה שאני הבנתי, בתור מי שלא שיחק במשחק, יש שם משחק כזה שהיא... כמו שספק אופס דליין מנסה להבדיל אלפי הבדלות, כן? אבל כמו שספק אופס דליין מנסה להעביר ביקורת על הז'אנר מתוך הז'אנר, אז לפי מה שאני הבנתי, מה שמעתי עליו, ליטל אינפרנו מנסה להעביר סוג של ביקורת על המשחקים שהם מהז'אנר של פארמוויל, נגדיר את זה ככה, אבל שהוא לא מצליח להתחמק מלהיות בעצמו TDS בדרך לשם. לי זה נשמע פשוט כמו טק דמו, זה הכל. זה אם זה טק דמו, זה טק דמו די מחורבן, כאילו זה ממש מה טק. זה לא טק דמו, זה ממש משחק קונספט כזה, הוא ממש, המטרה היחידה שלו היא להעביר את המסר הזה שלו, וכאמור הוא עושה את זה ארוך מדי. אם מישהו רוצה בכל זאת להשקיע שעתיים, שלוש, בשביל לראות את ה... לא יודע, משהו קצת שונה ובכל זאת כן מעניין, אז זה יכול להיות נחמד. תראו את סרט 43.
במיוחד אם יש אותו מתישהו בנגיד חצי מחיר, אז לדעתי $10 הוא בהחלט שווה. או אני חושב שהמחיר המלא שלו הוא $15. שווה את לא, ה... לא, הוא עולה, עולה עכשיו, עולה עכשיו $10. אז חמישה או $7 הוא שווה. $10... סתם, אני כאילו, תעשו את החישוב שלכם, אבל $5 הוא בטוח שווה אם יש לכם את הסבלנות לצלוח את הקצת tediousness שלו לטובת הסוף שהוא כן מעניין ומפתיע. זאת אומרת, במילים אחרות זה מסר לחיים $10. כן, פחות או יותר. טוב, יש קורסים באוניברסיטה ששילמתי עליהם יותר. זה בערך כמו לראות סרט שהוא מעניין ומעביר מסר טוב, אבל קצת נמרח ומשעמם. בערך אותו רמת מחיר ואותה כמות זמן. מה, אמרת חיי פאי? מה? אני חושב שזה אפילו יותר קצר מחיי פאי, לא? יש מוצב, כן. כן. טוב. אוקיי, אז אני אדבר על עוד משחק אחד, כדי שנוכל להגיד גם שדיברתי על משהו שהוא לא מוזר לגמרי. Mark of the Ninja. לא דיברנו עליו, נכון? אני חושב שלא. אני רציתי, Mark of the Ninja היה לו את החוסר מזל של לצאת... דיברנו עליו כי אמרתי שזה אחד המשחקים שאני... המשחק שאני הכי מתחרט שלא שיחקתי ב-2012. ולא שיחקתי בו כי הוא יצא מיד אחרי Dishonored, אז אמרתי, טוב, אני אחכה לפני שאני מתחיל עוד משחק סטלף. אז עכשיו שיחקתי בו כמעט עד הסוף, והוא פשוט משחק סטלף מאוד טוב. יש לו מכניקה מאוד נחמדה, והוא כזה הוא דו-מימדי. זה הולך טוב עם סטלף, כי אפשר ממש לראות את הצורה של השלב ולראות מה עושים, וזה הולך... אתה אומר את זה כאילו זה מובן מאליו, אבל זה בדיוק קטע שכאילו מאוד היה מוזר כשאתה... זה נכון. Mark of the Ninja, כאילו... כי לכאורה כשאתה משחק משחק סטלף בדו-מימד, אין לך איפה להתחבא. ואין... קטע של Line of Sight, יש לך הרבה פחות משחק איתו. עם Line of Sight של עצמך, אבל את ה-Line of Sight של האויבים אתה רואה... לא, של האויבים. את ה-Line of Sight של האויבים אתה רואה בדיוק כמו שאתה רואה במשחק סטלף רגיל. הוא קצר יותר מאשר... כאילו... הוא סופי? כן, כן, הוא לא מאוד ארוך, אני שיחקתי בו, אני חושב, לא זוכר, זה 7-8 שעות ואני כבר די קרוב לסוף. לא, ה-Line of Sight התכוונתי, אבל לא משנה. לא, ה-Line of Sight הוא קצר והוא ברור, ויש ברור לחלוטין בכל שלב מה מואר ומה חשוך, ולאיפה מצביע הפנס של כל שומר, ואם הוא דולק, ודברים שנמצאים בחושך אז הם ממש נראים כמו צללים ושחורים, וברגע שזה עובר לאור אז זה מקבל צורה וצבע, שזה מאוד אהבתי. זה קצת כמו לשחק Dishonored עם ה... איך קוראים לזה? Dark Vision תמיד דולק. הזה שרואה דרך קירות, לא קוראים לזה Dark Vision. לא זוכר איך קוראים לזה. יש פה... גם קטעי סטלט מאוד קשים, יש לו כל מיני בונוסים על כזה כאלה אובג'קטיבס אופציונליים שלפעמים מאוד נחמד, לדוגמה יש בשלבים המתקדמים יותר יש כלבים שהם יכולים כאילו להריח את אותך גם אם נמצאים בצל, בחושך, ויש איזשהו שלב שבו יש מטרה אופציונלית Get smelled by all the dogs. מה, ואז הם כאילו כזה משתגעים, מחפשים אותך ולא מוצאים כזה? אם אתה מספיק לברוח, כן. אם אתה מספיק לברוח. אם אתה מספיק נינג'ה. אז זהו, אז מה שבאתי להגיד לפני רגע, קודם, זה שהקטע של הנינג'ה הולך מצוין עם סטלט. זה כיף להיות נינג'ה. והם עשו את הקטע של הנינג'ה ממש טוב, הם לקחו את זה ברצינות, וזה לא נינג'ה ברמה במובן של, נגיד, נינג'ה גיידן, שזה פשוט מישהו בפיג'אמה ש... רץ ודוקר אנשים עם חרב, או חותך אנשים עם חרב. זה הרבה מאוד סטלט, ויש את כל הקטע הזה של הכבוד, ואת הקלאן של הנינג'ה, ויש כל מיני סצנות כאלה של עלילה, ויש הרבה אלמנטים של ממש נינג'ה. יש גם מגילות שאפשר לאסוף, שיש בהם כל מיני היקויים כאלה. בקיצור, זה משחק שהוא עשוי טוב, משחק סטלט מאוד כיפי ונחמד, וזהו. הוא שווה את כל הביקורות המהללות שהוא קיבל, לדעתך? כן, הוא משחק סטלף מאוד טוב. אוקיי. מה שמוזר זה שלחברה הזאת יש בעיקר היסטוריה בלעשות את שנק, שזה משחק מאוד מאוד אלים וגם מאוד מאוד קצר,
ונראה לי שמרק אוף דה נינג'ה הוא לגמרי... יש שלושה כפתורים במקלדת שבחיים לא יסלחו לי בגלל שנק. הוא מאוד הפתעה. נכון. כל הזמן ללחוץ, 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 ללחוץ. כן, לא יודע, אצלי זה היה עם גיימפד. אני חושב, הוא לא סולח לי בכל מקרה, לא כך אכפת לו על מה אני... אני שיחקתי מרק אוף דה נינג'ה, ראוי לציין ששיחקתי מרק אוף דה נינג'ה על גיימפד, אני חושב שהוא יהיה משמעותית פחות נוח על מקלדת ועכבר. זה משחק שמיועד לגיימפד, הוא גם במקור היה על האקסבוקס לייב. אוקיי. אז, קיצור, הוא מוצלח. מי שאוהב משחקי סטלט, הוא יחסית, הוא מאוד זול והוא טוב, הוא עשוי ממש טוב ונראה טוב. אני ראיתי שהוא, לפני כמה ימים הוא נמכר באמזון בפחות מ-4 דולר. וואלה. וגם המחיר המלא שלו זה 15 דולר, משהו כזה. כן, 15 דולר בתקופת המבצעים של סטים זה על הפחות. לא בעיה להשיג אותו בפחות מ-15 דולר. זה הפכנו להיות מתמחרי משחקים, זה מה שאנחנו עושים פה כל הזמן, אה? 7.5.8 יאללה. תשמע, זה כשמדברים על משחקים קטנים שאנשים לא בהכרח יודעים אם הם רוצים לשחק בהם, זה הופך להיות הרבה מהאישו. צריך במקום לתת ציונים למשחקים בכוכבים או במשהו, או מתוך 10, פשוט להגיד מה המחיר שזה שווה. אני בהרבה מובנים זה כאילו ככה ביקרתי משחקים, כלומר לא יודע, אני מסתכל עכשיו משחקים שהוציאים, אז אוקיי, טום ריידר לא שווה לקנות בהשקה ב-50 דולר, כשזה יהיה במבצע אני אקנות אותו ב-30 דולר. אליאנז, נו, האליאנז החדש שיוצא, אני אקנות אותו רק אם הוא יהיה ב-15 דולר. קולוסל מורונס. אני אקנות אותו רק אם הוא יהיה ב-15 דולר או פחות, משהו כזה, אני ככה מדרג משחקים בראש שלי. בושוק אינפינית, 60 דולר. אז מה קוף דה נינג'ה, יש מצב שהוא היה שווה גם 20 דולר. 15 דולר בטוח. וואו. טוב, יפה. טוב, בואו, אנחנו צריכים זה. להמשיך הלאה? טוב, אנשים אחרים, דברו. אנשים אחרים. אבישי. מה? אתה סוג של אנשים אחרים. מה אתה רוצה ממני? מה אתה שיחקת? אני, טוב, אז כמו שאמרתי, היה לי אגנש. שיחקתי באגנש שני משחקים די... מי שלא יודע, אגנש זה פשוט שמירה על איזשהו יישוב באיזה חור. תקוע דלת שליטה. זה לא נשמע משחק כיף. וואה, חבל לכם על הזמן, זה כאילו אנשים... תלוי כמה אתה יכול לראות באנשים. בהגנש האחרון שהייתי, שהיה לפני די הרבה זמן, אז שיחקתי בסטאר קונטרול 2, כמעט עד הסוף. וואו. כן. טוב, אז זהו, אז א' היה לי קצת מבחן ללמוד אליו, אבל לא נורא. העניין הוא שמעבר לזה, תקוע ד' זה כזה יישוב מגניב, יש שם כאילו, זה יישוב כזה אקולוגי, שכאן הם מגדלים את המלפפונים, כאן הם מגדלים את העגבניות, ושם הם מגדלים את החשיש. אני... זה כאילו... יא, הלאה, זה פשוט שוב כיפי. אם מישהו מתקוע ד' מקשיב לנו עכשיו, ומסוגל להוכיח שהוא מתקוע ד', אנחנו מוכנים לתת לכם משחק כפיצוי על זה שאבישי ישחק במשחקים במקום לשמור על היישוב שלכם. אני לא מבטיח שהפיצוי הזה לא יהיה מייקרוסופט טריין סימולטור, אבל יהיה פיצוי. כן, דווקא כן, שיחקתי פול במגדל, אף אחד, כל מי שאני עומד שם במגדל לא עושה כשום דבר חוץ מלשחק באייפון. קיצר, אז לי אין אייפון, יש לי אייפד, אז כל המשחקים שלי הרבה יותר שווים, מן הסתם. אז שיחקתי שם ב-GTA צ'יינאטאון, שכבר שיחקתי ממנו מזמן, אבל הפעם אשכרה היה לי זמן להשקיע בו, שזה דבר נחמד בפני עצמו. למי שלא מכיר, זה הגרסה המובייל של GTA. לא רע בכלל. אבל הורדתי שם איזשהו משחק שכבר הרבה זמן, בעינים על התואר, הוא היה, לפחות לפי אפסטור, הוא נחשב כ-Second Runner Up Best Game of the Year או משהו כזה. קוראים לו The Room. פם פם פם. בדיוק, זה מסתורי כזה. זה נשמע כמו שם של סרט אימה כזה. כן, אז זהו. זה, לא, זה יותר, זה משחק, זה פאזלר. הנה אנחנו היום בקטע של פאזלרים. כאילו, מה קורה ב-The Room? מה נראה לכם שהחידה היא ב-The Room? לצאת מהחדר. לא! לפתוח קופסה! תכנס לחדר. לפתוח קופסה! ברור, נכון? לא זה, כאילו... I was genuinely shocked. אבל לא קראו לזה The Box. לא יודע, קראו לזה The Room. כי יש חדר, ואז בתוך החדר יש קופסה. זה מטופש. אני יודע. יכולו לקרוא לזה The World. קיצר, כן. אני יודע. אז בדיוק, אז קיצר, אתה נכנס לחדר, יש שם... הנחת יסוד, זה משהו כמו הכל, איך קוראים לזה, נו, לא איך קוראים לה, זה נו גותי כזה, אבל ישן, סטימפאנק, זה הכל סטייל סטימפאנק כזה. גותי כזה, אבל ישן, אוקיי, אוקיי. קיצר, נו, עזוב אותי, סטימפאנק.
אז זה כאילו ב-1800 ושטות כלשהי, יש איזה מדען כלשהו שהשאיר לך, השתגע, לא יודע מה, משהו קרה לו, השאיר לך כספת ממש מגניבה ומכתב, שהוא כותב שם על שהוא גילה איזה כוח חדש ביקום, שקר שקר, וקיצר אתה צריך לפתוח את הכספת, ומתחילים לשחק איתה, אז תכלס זה הכל טאץ' והכל פה, ולמשוך ולסובב ודברים כאלה, אז זה נחמד שיש מין אינטראקציה שהיא לא רק ללחוץ עם העכבר, וזה מתחיל מגניב. והחידות מתחילות להיות מגניבות, וקצת יותר קשות, ופה, ומפתח, ואיפה שמים אותו, ומה עושים עם זה, וכאילו משהו כמו חצי שעה פנימה, זה פשוט מתחיל לחזור על עצמו. ואין לי מושג, כאילו חוץ מהעובדה שזה נראה מהמם, והעיצוב של זה מדהים ברמת איך קופסה נפתחת, ואיך המנגנונים נראים, וכל הדברים האלה, מעבר לזה, זה פשוט משחק חסר תועלת מבחינת פאזלר. זה מתחיל להיות פשוט tedious, כאילו כל הזמן זה, אז אתה מסובב את זה ואז יוצא לך שם מפתח, ואז אתה מפתח אתה שם שמה ואז יוצא לך עוד מפתח, ואז אתה מפתח אתה שם במקום אחר, ואז אתה מסובב עוד איזה משהו, וזה ממש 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 straight forward, ואתה פשוט רץ על זה. אתה אפילו לא מתעכב דקה כדי לחשוב, כי זה פשוט לא קשה. ותוך שעתיים וחצי זה נגמר, וזה משהו כמו $7, שזה יחסית למשחק, סליחה, לא $7, 7 שקל, שזה $2. הבדל, משהו הבדל. עכשיו, $2, כאילו, כמו שאמרנו פה, זה, כאילו, למשחק של שעתיים וחצי באייפון, אתה כבר מצפה כאילו שזה יהיה, $2 זה, כאילו, דולר זה משחק פושט, ו$2 זה משחק קצת מגניב, נכון? זה טייני ברד. אני חושב שזה, ש$2 זה מחיר רגיוני עבור משחק, זה $2. כן, איכשהו במשחקים של אייפון, הסקאלה היא שונה לגמרי. בדיוק, במשחקים של אייפון זה סקאלה שונה, אז $2 זה כאילו טייני בירדס. המסך קטן יותר. טייני ווינגס, סליחה. אתה משלם לפי יחס המסך. אבל זה אייפד. זה אייפד. אז זה עדיין מסך קטן יותר. בגלל זה גם משחקים של אקסבוקס עולים יותר. אוקיי. זה מסך גדול. זה מסביר את הכל. כן. קיצר, אז מה שאני אומר זה שאם אתם באמת, אם אתם מחפשים פאזלר קשה, אז זה לא קשה, זה חמוד. זה נחמד. זה לא קשה, זה סתם קשה. זה הרבה יותר קל מפורטל, נגיד את זה ככה. וואו. אוקיי? לפחות אחרי החצי שעה הראשונה. הרבה יותר קל מפורטל, ולא, אתה לא תרגיש חכם אחרי שאתה תסיים את זה. אפילו שבכל הביקורות... אני לא מרגיש חכם אף פעם. אפילו שבכל הביקורות כותבים, היי, בוא נראה אם אתה באמת חכם, ובאמת, לא. כאילו, אין לי מושג, יכול להיות שאני עילוי, אבל לא נראה לי, כי נתתי את זה גם לחבר'ה אחרים באגנש, אנחנו מכירים אחד מהם, שלי, אתה בהחלט לא עילוי. תקשיבו, אחד מהאנשים באגנש שלי היה פעם טבח צבאי. אוקיי? והוא גם כן פתר את זה בשעתיים וחצי. זה לא קשה. ואגב, הוא בן אדם, אני מת עליו, הוא בן אדם ממש חמוד, הוא אדם, כאילו, זה לא משחק קשה. כן, אני איכשהו קיבלתי את הרושם הזה. אז זהו, כי פאזלר הוא לא ממש מוצלח. בסקאלה של משחקי אייפון הוא לא תופס את $2 האלה, חוץ מהעובדה שהוא פשוט נראה יפה. אבל... כן, אם דיברנו עכשיו משחקי מחשב, $17, $20, זה, אז כן, כאילו זריקו על זה $2, כאילו, למי אכפת. אוקיי. כן, גלידה ממקדונלדס. סבא, דקל. כן. אתה גם שיחקת בדברים, מלא דברים. כן, פלוס מינוס, אני לא יודע. לכולם היה מלא דברים להגיד על הדברים שהם שיחקו בהם, אני מרגיש פחות ורבלי היום. אז איזה טוב שאתה מקליט פודקאסט. בסופר הקסגון. בעקבות, אני לא זוכר למה, החלטתי לקנות אותו. אני לא חושב שיש הרבה מה להגיד על סופר אקסגון בכל מקרה. אוקיי, האמת שכן, אולי כנראה פשוט בגלל הפעם האחרונה שהוא הופיע בפודקאסט, אז החלטתי לנסות אותו. כן, הוא עולה $3 גם בלי מבצע, לא באמת צריך לחכות למבצע. הסכמנו עכשיו שזה יקר. כן, אבל הוא משחק... תלוי, לסופר אקסגון יש גם מוזיקה וכאלה, אז כאילו זה מוסיף, כן. כן, יש גם את זה, זה נכון. הוא בסדר, הוא סבבה, הוא מגניב, הוא מאוד גורם לך להרגיש אינקומפיטנט כשאתה נכשל שוב ושוב אחרי 5 שניות. אבל כן, אני כאילו התקדמתי לאט לאט בשלבים והגעתי, הוא מתחיל בסופר הקסגון ואז הוא הופך, ואז השלב הבא זה סופר הקסגונר והבא זה סופר הקסגונסט, זה לפי רמת הקושי. ואחרי שתרגלתי קצת לשחק בשלב האחרון, פתאום אני בטעות שחקתי בשלב הראשון ואני חושב לעצמי, מה זה? זה לילדים? זה היה קשה פעם הדבר הזה? אבל אז נכשלתי בזה שוב. רגע, עברת את השלב הראשון? עברתי אותו, כן. מה זה עברתי? הגעתי ל-60 שניות. אוקיי, כן, אז עברת. ואז פותח לך אותו. כן, וגם את השני. אוקיי. לא, אבל מה זה?
כאילו, מה זה? אם אתה מקשיב ל... אם אתה מקשיב לפרק הקודם, היית יודע. בשביל, אם אתה רוצה לדעת במה מדובר, תיכנס ותחפש סופר אקסגון טריילר. זהו, עשיתי בגוגל, אני רואה כרגע סרטון יוטיוב. תגדיר אותו למסך מלא, לא, אתה צריך גם לשמוע את המוזיקה תוך כדי. זה זה. אני כרגע רואה סרטון יוטיוב די פסיכודלי. זה כן. כן, זה, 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 זה המשחק. אבל מה עושים בו? כאילו, מה שולטים? זזים ימינה ושמאלה. או עם כיוון השול ונגד כיוון השול. אתה המשולש הקטן שצמוד למשושה הפנימי, ואתה צריך לוודא שהקירות שנסגרים כל הזמן לא יסגרו עליך. אוקיי, הבנתי. וואו, זה קשה. וואו, זה קשה. אוקיי, עכשיו הבנתי מה המשחק. טוב, בסדר. סבבה. זהו, זה היה סופר אקסגון שלי. נזכרתי שגם התחלתי באמת לשחק בטמפל רון 2, אבל אולי נשאיר לזיירמן את ה... אין הרבה מה להגיד עליו, אבל כאילו סבבה. אוקיי, סבבה. ממש להגיד על טמפל רון. בסדר. כן, שנדבר על פארקריי? גם הוא ביליתי עליו בגוי אלו שעות. אם יש לך משהו להוסיף על דברים שאני אמרתי על פארקריי. סבבה. אני תראה, אני כרגע על בערך 50% מהמשחק, קצת יותר. אני לא שותף להתלהבות, נכון לעכשיו. אני, אוקיי, קצת כאילו, פשוט הייתה לי שיחה מקדימה עם דקל על הדבר הזה. זה רמאות. זה לא יפה. מה לעשות, אנחנו נפגשים לפעמים, אנחנו מדברים על דברים. האמת, זה לא קורה כל כך הרבה שאנחנו נפגשים, אבל זה במקרה קרה. הוא טס ללונדון בשביל שאוכל לדבר איתי על פארקריי 3. זאת בדיוק הייתה כבר. לא אנשים אחרים לדבר איתם. כן. גם אני התקדמתי לומד בפארקריי. וכאילו, לכאורה הבעיה שלו, נגיד את זה ככה, זה שהוא מאוד מאוד קל, ומהר מאוד אין לך בכלל בעיות של כסף במשחק הזה, ולמרות שהוא מאוד פתוח ומאוד נותן לך להתפרע ולעשות מה שבא לך, לכאורה אין לך סיבה. אתה מוצא את הארבעה כלי נשק שאתה אוהב לסחוב עליך, יש לך איזה טקטיקות שפחות יותר עובדות, אתה כנראה תוכל להשתמש בהם על כל דבר אחר במהלך המשחק עד הסוף שלו. נכון. הוא לא מאתגר אותך לשנות טקטיקה או להשתמש במשהו חדש או לשפר את מה ש... לפעמים קצת, כאילו לפעמים אתה נתקל באוטפוסט שהם מוגנים בצורה קצת אחרת ואתה כן צריך לשנות... אבל בוא נגיד שמהרגע שיש לך גישה לרובה צלפים מושתק, אתה כנראה הדרך שלך לסוף המשחק סלולה. כן. וכמה זמן לוקח עד שמגיעים לנקודה הזאת? ממש לא הרבה. ממש לא הרבה. זה ראוי לציין, הוא משחק קל. כאילו גם ברמה הכי קשה הוא משחק קל מהבחינה הזאת. מזכיר את פארקריי 2. קצת. כן, כן, מזכיר את פארקריי 2, אבל אין טיפה פחות מתעלל בך מפארקריי 2. העניין זה, שאחרי שניהלתי את השיחה הזאת עם דקל, חזרתי הביתה ושחקתי בפארקריי 3. אוקיי. כאילו רק קפצתי לעוד לשחק קצרה עם דקל, ואז חזרתי הביתה ושחקתי בפארקריי 3. כי אתה עובד הייטק מושחת ויש לך מלא כסף השטויות האלה. בדיוק, במסוק הפרטי שלי אני חזרתי הביתה. כן. והגעתי למסקנה שזה פשוט... החיסרון של משחקי אופן וורד שכאילו באמת נותנים לך לעשות מה שבא לך, זה שאם אתה תשחק אותם בצורה משעממת, אז המשחק ישעמם אותך. כלומר, אז אני אמרתי, אוקיי, אני אתאר את פוס הזה, אני יכול לעמוד על הר ולצלוף בכולם מרובי צלפים, אבל במקום זה בוא ניקח את המשגר רקטות שלי, כמה חצים בוערים, ובוא let's try to wreck havoc. והיה לי ממש ממש כיף. כאילו, אאוטפוסט אחרי זה, אני שוב לקחתי איזה כלי נשק אחרים וניסיתי לעשות משהו טיפה שונה, ושוב, היה לי ממש ממש כיף. כאילו, הבעיה זה שהמשחק לא... הבעיה עם פארקריי 3 זה שהוא לא מעודד אותך לשחק בצורה שתהיה לך יותר כיפית. אבל אם אתה עושה את זה בכל זאת, אז הוא נהדר. או כאילו כל הדעה שלי על כמה שהוא נהדר עדיין still stands. אוקיי, סבבה. אני... אני אחדד את זה, אבל אפילו הבעיה זה שהמשחק מעודד אותך לשחק באותה צורה כל הזמן, כי נותן לך הכי הרבה experience points אם אף אחד בבסיס לא רואה אותך. בדיוק, זהו, זה לא שם אותה צורה כל הזמן, אלא הוא מאוד מעודד סטלף. כן. וזה אז... קצת חבל, כלומר, כי זה לא משחק סטלף, הוא משחק שהוא הרבה יותר, אני חושב שהרבה יותר מהנה כשאתה מפוצץ דברים. נכון, אז כאילו, אבל מבחינה הזאת גם אתה משחק את הכל עם הסטלף מושלם והכל, אז... החל מאמצע המשחק פחות יותר יש לך כבר את כל ה-experience points שאתה צריך, כן. ואז אין לך בעיות ללכת ולפוצץ דברים, כאילו זה לא, המוטיבציה הזאת נגמרת לך, ואז אתה מתחיל להשתמש בכל הכוחות שלך. ומבחינה הזאת אני חושב שזאת החלטה מאוד חכמה באיזון, שהחל מבערך אמצע המשחק כבר יהיו לך את כל הסקילס.
אוקיי, טוב, האמת שמעניין אם ככה. בוא נראה, אני עדיין אין לי את כל הסקילס, אני עדיין מנסה למצות את כל האקספיריאנס פוינט שאני יכול. אפילו שיש לך את הרוב כבר, כאילו אני כבר הגעתי לשלב במשחק פשוט שאני לא רואה שום סקיל שיואו אני רוצה את זה. כאילו שום דבר לא קריטי לי בשלב הזה. כן, סבבה. אני כן רק קצת רוצה להוסיף שמעבר לזה, יש משהו מאוד מאוד מתסכל, משהו שגרם לי למשוך את עדיין נגיד מפאר קריי 2, כל הנסיעות האלה לכל מקום. משחקי אופן וורד כבר גילו איך להתמודד עם הבעיה הזאת. כל אחד מצא שיטה אחרת, אבל משחק אופן וורד מספיק טוב, ומשחק הזה שבו אתה לא צריך לנסוע מלא זמן בכלום. כן, נגיד כמו בסיינטס רו, שאתה יכול פשוט לקחת מטוס ולטוס. לדוגמה, כן, כן. זה תמיד הדוגמה שלי, סיינטס רו, ומצד אחד, ומצד שני את God fucking damn it, המשחק השנה שלי, של השנה שעברה. בדיוק, נכון. כן, אין מה לעשות. כבר ראיתי באיטרופי בעבר, והוא היה לי הרבה יותר כיף בו. זהו. אוקיי. מאחר שעסקתי בג'אסט קוז 2, אני לא יכול להעיר על זה, אני רק אגיד שעם השילוב של הקוויק טראבל ביחד עם המרחקים שבאמת צריך לנסוע שם מקום, לא גורם לי להרגיש כאילו זה נמאס עליי. אני לא מרגיש כאילו אני מבלה יותר מדי זמן בנסיעה במקום, בפרקה 3. סבבה. ובדרך כלל גלשנים, כאילו שצריך. גם שם יש גלשנים? זה לא פתרון. זה לא פתרון. כן, יש כל כך קצת מהם. לא, מה, כן, באמת? אני מוצא בכל חור כאלה. כאילו, אני מציג שזה כל פעם שאני רואה נקודה שאני צריך להגיע אליה, אז אני מחפש מה ההר הכי קרוב, כי בטח יש עליו איזה 5-6 גלשנים כאלה. מעניין. כן. לא חשבתי על זה ככה. יכול להיות שזה, אולי זאת אסטרטגיה הגיונית יותר. ללכת למקום גבוה ולגלוש למקום נמוך. אני אגב מאוד נהנה ממנו, למקרה שזה לא ברור, עדיין. כאילו, אני כבר ב-60 ומשהו אחוז מהמשחק. תכלס, וואו, כאילו, אתם קולטים שגלשן זה אומגה בלי חוט? יש שם גם אומגה אגב. נכון. אבל למה גם אומגה אם יש גלשן? שזה אומגה בלי אומגה. כי לפעמים צריך. אתה יכול לראות באנשים תוך כדי שאתה עושה אומגה. אפשר גם תוך כדי גלשן, לא? זה נכון, כן. נו, אז מה עשינו פה? אפשר לראות באנשים בפאקה שלו. וואו, זה מפתיע. אני רוצה רק הערה אחת על פאקה 3. אחרי הערה אחרת. רק הערה אחת, אחרי כל מהרעות שהיו עד עכשיו. רק עוד הערה אחת על פאקה 3. יש לי את הגרסה של, את הסופר אולטרה גרסה whatever, לא יודע, אני יודע, זה היה מאוד קוהרנטי, שמקבלים בה את כל ה-DLC שיצא למשחק. רוב ה-DLC שיצא למשחק הוא או בולשיט או צ'יטים. נפלא. הדי-אסים שאני הכי אוהב. יש 4 משימות במשחק, בגרסה הזאת, שעד כמה שנצלחתי להבין, ודקל תקונדימנטואל, לא מופיעות במשחק המקורי. אני לא יודע. מהדי-אסי, אני פשוט לא יודע מה מופיע במשחק המקורי ומה לא. שבהם בחור שנקרא הרק מבקש את העזרה שלך בשורה של משימות. הרק? הרק. H-E-R-C. הרק הוא בחור שמאוד רוצה להצטרף לרקיאט, לשבט שנמצא על האי הזה, ובין השאר מנסה לאלף קופי נפץ. נפלא. אני לא פגשתי אותו. אוקיי. מבחינת DLC, מבחינת הרמת ההשקעה, זה אחד מהטובים שצא להתקל בהם. וואלה. שמה מעניין. גם הדמות עצמה מדובבת, וגם המשימות שעושים בשבילו, הן מאוד מאוד מוצלחות, ופשוט מצחיקות. במפגש הראשון איתו, אז אתה פוגש אותו שם ביער, כשיש פיצוצים מסביבך, ואומר לך שאם אתה רואה קוף עם TNT מחובר לחזה, אז תודיע לו, ואז יש פיצוץ, אז אומר לך, לא משנה בעצם. אוקיי. זהו. כן, נשמע חמור. סבבה. זה אשכרה הולך להיות, אנחנו הולכים לדבר רק על משחקים ו-THQ נראה לי. בסדר. אוקיי, לא, זה לא שקרה משהו מעניין. זהו, זה בערך מה שקרה. אוקיי. אז אתה רוצה לדבר על THQ? על פאקה 3? לא פאקה 3. על רדלרט 3? אתה לא טוב בזה. לא. שאני אגיד, רדלרט 3 הוא משחק שיצא ב-2008, אם אני זוכר נכון. כן. ולקחנו 5 שנים לצאת. ולקחנו 5 שנים עד ש... אנחנו... לי ולזרמן יש היסטוריה עקובה מדם עם המשחק הזה. אני זוכר שניסיתם לשחק בו. כן, כן, בדיוק. אנחנו ניסינו לשחק בו בקו-אופ. יש לו קמפיין קו-אופ. כלומר, כל הקמפיין שלו אפשר לשחק אותו בקו-אופ, שזה מגניב. זה קונספט מאוד מגניב. ושנינו קנינו את המשחק כדי שנוכל לשחק בו בקו-אופ. וזה פשוט לא הצליח. מכל מיני
סיבות שכולן באשמת EA לדעתי, אני לא רוצה... לדעתי חלק באשמת בזק בינלאומי. כן? רגע, אתם רוצים גם להגיד לי ש-EA עדיין לא זרקו את התמיכה מהמשחק הזה? מה זאת אומרת? כמו שהם עשו לפיפה או משהו? אני עדיין... עדיין אנשים משחקים בזה, זה די מפתיע אותי. אז מה, גם עדיין אנשים משחקו בפיפה 2011, זה לא... זה לא הופיע להפסיק את התמיכה. טוב, פיפה יוצא כל שנה. עדיין יש תמיכה ל... כאילו, אנחנו עדיין מסוגלים לשחק. למעשה, רק עכשיו אנחנו מסוגלים לשחק. כן, בדיוק. אולי אחרי שהם הפסיקו את התמיכה בפיפה, סוף סוף התחלנו לשחק. היינו יכולים להתחיל לשחק בפארקריי. לא פארקריי, רד אלרט. בדיוק. גם אתה לא טוב. כן, מה נסגר? אני מצטער! אז... כן, היו כל מיני בעיות חיבור. המשחק טען שאף אחד מאיתנו לא מחובר בעצם, או שהוא התחיל את ה... או שהתחיל את הקמפיין, את השלב, אז החליט שנמאס לו והוא לא מוכן. ועזמנו את זה בצד למשך מלא שנים, ועד שעכשיו החלטנו שהגיע הזמן לנסות את זה שוב. אולי, אולי באמת... צריך להתרחק ללונדון לפני שצריכנו להתחבר. כן, בדיוק. אולי מרחק בין המחשבים. אולי זהו, הפריע לו שהייתם קרובים איתי. כנראה, כן. אבל זהו, בכל מקרה, עכשיו זה התחיל, ואנחנו סוף סוף משחקים לנו. אני שנים לא שחקתי במשחק אסטרטגיה, לדעתי. היה שווה את ה... כמה זה היה? 5 שנים המתנה? היה שווה? יכול להיות. כן, משחק. אני לא יודע אם 5 שנים. אוקיי. הוא משחק נורא נורא מטופש. יש לו קטעי הוידאו, קטעי הקישור שלו, הם כל כך over the top, וזה פשוט כיף. כלומר, ברור לך שאף אחד לא לקח ברצינות את כל הקונספט של העלילה שם, והכל בשביל שבאמת יהיה לך נורא... ציצים. שיהיה לך מגניב לשחק. יש גם ציצים שם, בהחלט. There are boobs. בזמנו כתבתי על הביקורת על המשחק הזה, ציצים. אוקיי. כן, כן. לא, יש משחקים שהם יותר עם ציצים, אני חושב. ספק. אבל... כן, אבל כן. אני לא חושב שיש משחקי אסטרטגיה עם יותר ציצים. זה בהחלט יכול להיות. כמו שאמרתי לדגל, אני לא חושב שזאת תלבושת תקנית לקצינת מודיעין בשום צד בעולם. כמו כן, למה לא נתנו לבחורה מסכנה מכנסיים? זהו. אני וזרמן עדיין נמצאים בקמפיין הראשון של הסובייטים. אנחנו לא ממש יודעים אם זה קמפיין שהוא ממשיך הלאה, כלומר אם... מבחינה כרונולוגית, הקמפיין של האלייז או של היפנים מגיע אחרי הקמפיין הזה, או שזה, או שלכל אחד, כלומר, לכל צבא יש קמפיין... בלתי תלוי. כן, לא סתם בלתי תלוי, אלא, אתה יודע, בקמפיין של הסובייטים, הסובייטים ניצחו במערכה הזאת, ואז אין לך מה... כלומר, כי ככה זה היה במשחקים קודמים, as far as I recall. נכון. גם בדיון וגם כמובן ברדד וזה. אני כבר לא זוכר אם ככה זה שמה. אני כבר לא זוכר. אוקיי. טוב, סבבה. אנחנו נסיים אותו עוד מעט ונגלה מה ואיך. זה אמן, רוצה להגיד דברים משלך? אני פשוט, כאילו, אני מאוד נהנה מזה. אני מניח שזה לא שונה משמעותית מהמולטיפלייר של רד אלרט שקלוש אחד או שתיים? המשחק הוא מרגיש די שונה, אבל בעיקר, כאילו, זה שונה לשחק משחק RTS בקו-אופ, במשימות שהוצבו במיוחד בשביל הקו-אופ. זה כזה? אוקיי. זה עובד מאוד מאוד טוב. ברמה כזאת שאני לא בטוח איך זה עובד אם אתה משחק את זה בסינגל פלייר בכלל. נכון. אני מאוד נהנה מזה. זה בטח כמו לשחק Left 4 Dead בסינגל פלייר. כנראה, כן. כאילו, יש לך איזשהו AI שאתה נותן לו פקודות קצת וזה, אבל... אני לא יודע, יש משהו מאוד מאוד כיף בלתאם את התקפות עם דקל, או שאנחנו לא מתאם את התקפות עם דקל, ואז אנחנו לא שמים לב אחד שתוקפים את הבסיס שלי. זה פשוט עובד טוב. אני ממש ממש נהנה מהמשחק הזה, בצורה הרבה יותר רצית מה שחשבתי שאני אהנה. אולי זה קשור לחברה שאיתה אני משחק. אוהו. יש שם קו-אופ של 3. אין 3 אנשים, as far as I know. טוב, בסדר. חוץ מזה אתה לא מגניב עשי כדי לשחק איתנו, אבישי. או שאני מגניב יותר מדי. לא, אני בדרך כלל. כן, אני עכשיו, אני אתפרץ. אני אספר על אינגרס. טיפה. כי כבר נורא... תחיכית על התור שלך בשביל להתפרץ. אני חיכיתי על התור שלי בשביל להתפרץ. לא, אני אולי אתם חושבים שאני הולך להגיד עוד משהו על רד אלרט 3, אבל לא, אני מדבר על אינגרס. כן. אינגרס. אינגרס זה משחק שאני לא יודע אם הוא של גוגל, או של חברה שעובדת עם גוגל, אני לא בטוח בדיוק איך היחסי כוחות שם, אבל גוגל מאוד מאוד דוחפת חזק את המשחק הזה. זה משחק שהוא לאנדרואיד בלבד, שכרגע נמצא בבית הסגורה. שהוא סוג של אלטרנט ריאליטי סלש אוגמנטד ריאליטי, אני לא בטוח בדיוק מה מתאים פה. מה שקורה זה שיש שתי סיעות, ה-Enlightened וה-Resistance, שנלחמות על פורטלים שבזורים ברחבי העולם.
כל קבוצה צריכה להשתלט על פורטלים וליצור קשרים בין פורטלים ולהרוס פורטלים לקבוצה היריבה ולהשתלט עליהם וכו וכו. מבחינת גיימפליי הוא מאוד מאוד פשוט, חוץ מקטע אחד שבשביל לכבוש, לעשות איזושהי אינטראקציה עם פורטל, אתה צריך להיות לידו פיזית בעולם האמיתי. כאילו מתחבר לך ל-GPS של הטלפון, ואם אתה רוצה עכשיו, הפורטלים זה מקור הציוד, אם אתה רוצה להשיג ציוד מתוך פורטל, אתה צריך ללכת פיזית למקום שבו הוא נמצא, ולעשות משהו עם הטלפון. אם אתה רוצה לתקוף פורטל של העריב, אתה צריך ללכת לעמוד ליד הפורטל של העריב, וגם לעשות, להפעיל איזה משהו דרך הטלפון שלך. כמו לכבוש דגל בבטלפילד, כאילו, אותו דבר, רק בעולם האמיתי. רק בעולם האמיתי, כן. הדבר הזה, כאילו, המשחק הזה תופס בצורה די רצינית. אני עוקב טיפה אחרי סיפורים של מחווי עולם. ברחבי הארץ, בארץ אין עדיין הרבה שחקנים, ומה שיותר חמור, אין הרבה פורטלים עדיין. כאילו, לאט לאט שחקנים מוסיפים, עושים הצעות לגוגל לפורטלים חדשים, ולאט לאט נוספים עוד פורטלים למשחק. היום, אם אתם לא גרים בתל אביב, אין לכם המון פורטלים לשחק איתם. אז כאילו, יש שחקן ששולט על חיפה? אין שחקנים, המצב יותר טוב מזה, יש כמה עשרות שחקנים בארץ, אני חושב. יש די הרבה פעילות של המשחק, המון פעילות בתל אביב, יש קצת פעילות בחיפה ובבאר שבע ובירושלים, ועוד, וטיפה פחות מזה בערים אחרות בארץ, אז הוא עדיין לא ממש תופס, אבל כבר מתחילים לראות את זה שהם מתארגנות לפיו, וקוראים איתו דברים די יפים. אני, בגלל שאני הייתי בחול, למשך איזה משהו כמו שבועיים, יכולתי טיפה לראות מה קורה שם, והכמות פעילות מסביב למשחק הזה היא די מדהימה. כלומר, אני עצרתי רק לאיזה, הייתי רק איזה כמה שעות בוושינגטון די-סי, אז סתם, שלפתי את המשחק וראיתי מה... אני... לא מבין מה הולך פה. המסוק הפרטי שלי מגיע לכל מקום בעולם. כן, הייתי איזה שבוע וחצי באזור של וושינגטון, וכמה ימים בביקור חברים בלונדון. בקיצור, אז פתחתי רק... זה קצת זמן את הצ'אט בוושינגטון, הצ'אט הוא מבוסס מיקום, כלומר, כשפותח את הצ'אט אתה רואה את כל ההודעות שכתבו אנשים במרחק ברדיוס מסוים ממך, ואני ראיתי שבדיוק היו שם המון דיבורים בצ'אט על זה שהחל משעה 5 בערב יש הפסקת אש בין שתי הסיעות במשחק, מפסיקים לתקוף פורטלים אחד של השני, ובשש בערב נפגשים באיזשהו פאב במרילנד, אנשים משתי הקבוצות. לראות את הסופרבול? לא, לא, זה היה לפני הסופרבול, אבל כן, נפגשים, כאילו עושים איזה מפגש חברתי כזה, לפני שבחצות נגמרת ההפסקת אש, וכולם חוזרים להילחם אחד בשני, כאילו, במשחק, לא במציאות. וגם במציאות. אבל המשחק הוא במציאות, זהו. רגע, כן, אבל לא פיזית. השאלה היא איך נראה קרב, כאילו, יש 4 חבר'ה שיושבים ליד פורטל אחד, ועוד 4 חבר'ה שיושבים ליד הפורטל, ואיך מישהו מצליח מישהו אחר, הם פשוט יושבים יותר זמן. זה בעיקר תלוי עם כמה ציוד אתה מגיע לפורטל, ומהרגע שאתה... כמה ציוד? כמה אוכל ושתייה אתה מגיע כדי להישאר שם? לא, לא, יש לך ציוד במשחק. יש לך ציוד במשחק, כן. יש לך ציוד שאיתו אתה תוקף פורטלים, והוא מתקלה לאט לאט. וגם, אגב, בטריה, כמה ציוד יש לך במציאות. המשחק הזה זולל בטריה כמו לא יודע מה. אני ראיתי המון פורומים רשמיים שאומרים שאחת מהעצות הכי גדולות לעשות מתקפה על פורטלים של יריבים זה להצטייד בבטריות חילופיות. זה די אישו. ובנוסף לזה, מהרגע שמתחילים לתקוף פורטל של הפורטל, אז אתה מקבל התראה באימייל על זה שתוקפים פורטל כלשהו ששייך לקבוצה שלך. יש כל מיני הגדרות שקובעות אם תקבל על זה התראה או לא, אבל אז אתה יכול בתנאים מסוימים לסייע לו מרחוק. כלומר, קל יותר להגן על פורטל מהבחינה הזאת מאשר לתקוף אותו. וואה. הוא באמת קונספט מעניין, עדיין כאילו צריך לראות, יעבור עוד כמה חודשים עד שבאמת נדע מה קורה עם זה, זה גם צריך לצאת מהבטא הסגורה ולהיות באמת פתוח, אבל הוא די מרשים, ואני עוקב טיפה באינטרנט אחרי כל ההתארגנות שיש מסביב למשחק הזה, וקוראים אותו דברים די יפים, לדעתי. חוץ מזה, 3 מילים, טמפרן 2, יצא טמפרן 2, הוא פחות טוב מאחד. זהו, זה היה 3 מילים. הסוף. באמת פחות טוב מאחד? כן. שיחקת בו? אני לא מבין אותך. כן. הוא מסובך מדי. הוא לא מסובך בהרבה, אבל מבחינה גרפית הוא פשוט עמוס מדי. הוא לא יצא רק לאייפון? הוא יצא גם לאנדרואיד. היום ראיתי מישהו באנדרואיד משחק בזה. כן. אני... מבחינה גרפית מסובך? לא, אני לא רואה איזה... אני יודע בגדול... אני יודע מה אני צריך לעשות. אני אוהב את זה שיש קצת עקמומיות טבעית כזאת ויש... כלומר... כן, זה כאילו... זה כאילו טמפל רן פלוס פלוס כזה. כן. לא יודע, אני אהבתי יותר, אהבתי יותר את מה שעשו בטמפל רן ברייב, מבחינת הגרפיקה שלו. הבנתי. מה זה טמפל רן ברייב?
זה גם, זה טמפלרן, אם טמפלרן 2 זה טמפלרן פלוס פלוס, אז טמפלרן ברייב זה טמפלרן פלוס. פלוס. אוקיי. כן. טוב, 5 דקות על THQ. 5 דקות על THQ. אתה רוצה? אפילו פחות מ-5 דקות. כן, הספד קצר ל-THQ. רגע, רגע, שנייה. ה-Q כאילו לחדשות של אבישי. ואוקיי. אוקיי, הספד קצר ל-THQ. THQ היו אחת מהמפיצות, כנראה אחת המפיצות הגדולות הפחות אופנסיב. אז חפל שהם מתו. נכון. הנה, היום הם עלו ב-15% המניה שלהם. איזה מניה? פשטו את הרגל. לא, יש להם עדיין מניה, היא עלתה היום ב-15%. היא עלתה מ-6 סנט, היא עלתה ב-0.8 סנט. טוב, בואו נפסיק לדבר על מניות ונתחיל לדבר על משחקים. THQ פשטו את הרגל. שזה חבל. הם מכרו את ה... זה מאוד חבל. את רוב הסטודיוס שהיו בבעלותם הם מכרו לחברות אחרות. אתה רוצה להגיד כמה מילים לגבי מה הפרנצ'ייזים שקשורים ל-THQ? זהו, אז יש פה רשימה של... פה, כלומר, יהיה בשואו נוטס. רשימה של מה הלך למי. וולישן, הסטודיו של סיינטס רו. הלכו לקוטש מידיה, שאין לי מושג מה זה. מטרו, שעובדים עכשיו על מטרו לאסט לייט, אמור לצאת בקרוב. גם הלך לקוך מידיה הזה. סאות' פארק, ה-IP באופן כללי, אבל ספציפית ה-RPG שמפתחים, הלך ליוביסופט. הום פרונט, שפעם האחרונה שבדקתי לא מעניין כל כך אף אחד. צפון קוריאנים באמריקה. כן, אלה. הלך לקרייטק. עוד כמה דברים שאני לא מכיר, הלכו לכל מיני דברים. רליק, מישהו יודע מה זה רליק? קומפני אוף הירוז. אוקיי, אז קומפני אוף הירוז. רליק זה אחד המפתחים היותר. קומפני אוף הירוז ווורהמר, כן. אז זה הלך לסגה, שזה כנראה היה יכול להיות יותר גרוע, אבל גם היה יכול להיות הרבה יותר טוב. אוקיי. איך זה ישפיע על ההוצאה של המשחק? כנראה שיצא המשחק. זה בטוח ישפיע, אבל זה אומר שהמשחק יצא, והם אמרו שרוב העובדים עברו יחד עם הסטודיואים נמכרו. זה מגניב, סגה הרי יש להם את, איך קוראים להם? Total War. סוניק. הם האלה של Total War, אז כאילו עכשיו יש להם שלושה פרנצ'ייזים של אסטרטגיה חזקים. אוקיי. בקיצור, אז רוב הדברים הלכו לאנשים אחרים שימשיכו לעבוד עליהם, והעובדים המקוריים שעשו את כל הדברים הטובים לא ייעלמו ויפוטרו, או לפחות רובם. דבר אחד שלא נמכר במחירה הגלובלית, במחירת פשיטת רגל, זה הסטודיו של דארקסיידרס, וספציפית ה-IP של דארקסיידרס. אבל כמה ימים אחר כך, קרייטק לא בדיוק קנו את הסטודיו או את ה-IP או משהו כזה, איכשהו הם גדול השיגו את כל העובדים או משהו כזה. כלומר, כל העובדים פוטרו, ואז קרייטק לקחו את כולם או את רובם ויצרו מהם סטודיו חדש משלהם, קרייטק USA קורפ. אבל הם לא הולכים לפתח, הם לא הולכים לפתח דארקסיידרס, הם לא קנו את ה-IP של דארקסיידרס, אף אחד לא קנה אותו. אז זהו, אז זה הסוף של דארקסיידרס בעצם? זה כנראה כן. אלא עד שמישהו יחליט פתאום, או בטח יצליחו לקנות אותו איכשהו. אני לא יודע, ה-IP עדיין קיים? איך זה עובד אם IP מת? זו שאלה מעניינת. מישהו צריך להחזיק בזכויות, איזושהי ישות משפטית ככל הנראה. זהו. אני לא בטוח. כן, מי הישות הזאת? בכל מקרה, קרייטק לא קנו, קרייטק עצמם לא קנו את ה-IP של דארקסיידרס, ואמרו גם שהם, במפורש שהם לא רוצים לקנות אותו. וואלה. אבל כל הסטודיו החדש הוא מויג'יל, מהסטודיו של דארקסיידרס. אוקיי, אבל לא כל לא כל החבר'ה של ויג'יל הם עברו לסטודיו חדש, אם אני מבין נכון. הגיוני. אוקיי. והם אמורים לעבוד על IP חדש. אז זהו, זה... בזה נגמר פרק בהיסטוריה. זה ממש מוזר. כאילו, יש חברה שיש לה הרבה IPs והרבה משחקים והרבה סטודיו'ים.
כביכול מוצלחים, שכאילו נחטפים על ידי חברות אחרות, אבל החברה כחברה נכשלת. הם נחטפים על ידי חברות אחרות כי מוכרים אותם במחיר שהוא שבריר ממה שהם שווים באמת, כן. בגלל הפשיטת רגל. אם הם היו... הום פרונט בחצי מיליון דולר. זהו. כאילו, זה כל כך פסיק וכמה כסף שהם שפכו על המותג הזה. פשוט מדהים. כן, לא, וזה היה שכולם, זה כאילו... ברור שכולם חוטפים אותם. זה כמו שכאילו, לא יודע, אתה משחק... D&D ומישהו מת, אז כולם ירוצו לקחת את כל הדברים שהיה על הגופה שלו, למרות שלא היית קונה אותה ממנו סתם ככה. זה כמעט אותו דבר, רק שאם אתה רץ תיקח את הדברים מהגופה שלו, ואז הרוח שלו עומד שם ומוכרת לך בזול, כמו שנשאר, במקום שתיקח את זה בחינם. כן, לא, אבל זה די מעניין, כאילו החברה הזאת, היא לא נכשלה כי היא לא הצליחה לייצר משחקים טובים, כי היא פה, כי היא שם, כי היא לא הצליחה... היא נכשלה כי היא לא הצליחה למכור משחקים טובים. בדיוק, כי היא לא הצליחה למכור אותם. ככה זה עובד בעולם העסקים. קצת מאפן, לא? היא יצרה מוצרים טובים, היו לה סטודיו עם טובים, אבל היא צריכה למכור, או יותר נכון אפילו לשווק. ברוך הבא לעולם. זה כל מה שיש לי להגיד. ו-THQ זה לא איזה משהו חדש, זה היסטוריה ארוכה מאוד של חוסר יכולת למכור מוצרים וכניסה לחוקות. אני זוכר שהסתכלתי עליהם, אני זוכר שה-IPs הכי מרוויחים שלהם היו IPs כאלה של בובספוג ודברים לילדים. כאילו זה הדברים שמכרו אצלם הכי הרבה. המשחקים המפגרים האלה, כמו איירון מן וכאלה של סרטים שהם עושים. זה בכל חברה מוכר הכי הרבה. כן, אז זה עצוב. אבל כן, אז סתם זה הדבר היחידי שאיכשהו מחר. בתגובה ל-THQ מוציאים מוצרים מוצלחים ונכשלים, אז אני רק רוצה להגיד, יודרו. זהו. I'm putting it out there. זה משחק של ווי יו? זה... לא, זה... זה מוצר לווי שהם הוציאו. מה? אתה קודם מוציא אוצר לווי, קורא לו יודרו, והוא לא קשור לווי יו, זה לא מקופח. או ליוביסופט. הם חושבים ש... כאילו, קשה להעריך בדיוק את ההפסדים מסביב לדבר הזה, אבל מדברים על סדר גודל של 100 מיליון דולר. וואו. הפסדים ממה? מיחידות יודרו שישבו על המדפים. 1.4 מיליון יחידות שלא נמכרו. דאם. כן. אז כאילו, הם גם עשו החלטות רעות מאוד בהיסטוריה שלהם, to say the least. כן, בסה. כן. זהו, נסיים. בנימה אופטימית זאת. בהחלט. כן. Rest in peace, THQ. או בעצם, RIP THQ. זהו. אז כרגיל, מה כרגיל? מה, אני לא עשיתי, אמרתי את זה כבר מיליון שנים. מה אני מפנה? לגיימפד COL. מצטער, היה לי בלק אוף רגע. כרגיל, אני לא זוכר כלום ולא יודע לדבר. אני לא יודע לדבר. למה אתם רוצים להנחות את הפרקים של הפודקאסט הזה? אז כרגיל, למי שהגיע אלינו מהאייקאסט, יש לנו בלוג ב-www.gamepad.co.il, יש לנו דף בפייסבוק, יש לנו חשבון בטוויטר, אנחנו כותבים שם דברים. זה באמת קורה, אנחנו כותבים שם דברים לפעמים. יש לנו גם דף של בבלוג, ב-gamepad.co.il, יש לנו גם דף של תאריכי יציאה וספרי התחלפות של משחקי אקסבוקס, אז יש שם הרבה דברים מגניבים, תיכנסו לשם. זהו. אגב, תאריכי יציאה, כן, שמעתם שדחו את GTA 5 לספטמבר? כן, זה כמעט באביב. זה כמעט באביב, כן. יש מקומות מסוימים שבהם זה אביב. כי זה אביב בחצי הכדור הדרומי. אני לא עצוב משום דחייה כרגע, יש לי מספיק משחקים. הם לא דחו אותו, הם פשוט העבירו אותו לאזור זמן של חצי הכדור הדרומי או משהו כזה. כן, זה נשמע הסבר, הגיוני. אז לילה טוב לכולם, או בוקר טוב, או תעבר, ולהתראות. לילה טוב.